נשארו שלושה מחזורים לסוף העונה. וויגן בחוץ, שני נלחמים על החיים שלהם, מאמנות, ממנו נכון. את זה, מאמן אותם מה זה ההוא שמאמן את נבחרת בלגיה. בנית... מרטינס? מרטינס, כן, כן. כן. משחק שלושתי. שאני אמור לפתוח מי שהוא פצוע בצהובים. משחק אחרי זה, מנצ'סטר יונייטד באולט ראפורט, חגיגות אליפות. משחק אחרון, טוטנאם בבית. אני אומר, נשאר לי שלושה מחזורים. עכשיו, איפה אני יכול לתת גול? נגמר. קיצור, לא יודע, מאלוהים, אני מבקשה, מתפלל אליך. אלוהים, תן לי גול אחד, שאני אוכל לספר לילדים שלי, אני איתי שכטר, יש לי גול בפרמייר ליג, לא רוצה כלום. טוב, יודע, עונה לא טובה, הקבוצה עונה גדולה, אני פחות טוב, אבל רוצה גול בפרמייר ליג. אני עונה שלמה בפרמייר ליג בלי גול? לא, לא רוצה, אני רוצה שיזכרו, שכטר, יש לו גול בפרמייר ליג. בקיצור, היה איזה מהלך הם הובילו עלינו רע ל-1-0. 2-1 הם הובילו 2-1. משום מקום הסתובבתי, לא יודע איך, בשמאל <laughs> הכדור עף <אף> לפינה. <laughs> עכשיו נכנסים, ניצחנו שלוש-שתיים, נכנסים לחדר הלבשה, אני רואה את כל השחקנים. היה איזה כדור, חצי שפשף איזה מישהו, אני רואה את אשלי וויליאמס, ועוד איזה שתי שחקנים ביניהם מדברים באנגלית בצחוק. וואו, wow. he's on goal, אה? הוא אומר, תראה, זה רשום בסקאי, תראה. בסקאי, ואני מתחיל להשתגע. No, it's me! ואני משתגע, ואני אומר, וואו, עד שנתתי גול. אני נכנס לכל האתרים שלנו, נכנס לסקאי, רואה... שלנו, זה טוב. אני רואה שכטר, אמרתי, אלוהים, תודה.